שבת הבוקר, 7 באוקטובר. לי זה יום מיוחד, כי זה יום פטירתו של אבי. תכננתי ללכת לבית הכנסת ב-6:30, 6:45, אבל ב-6:45 התוכניות שלי השתנו, הטלפון לא הפסיק לצלצל, על הקו היה חבר שלי, והחבר ביקש שאני אצא לחלץ את הבן של החבר שלו, אבל אחרי קילומטר וקצת, אני פוגש נחיל של ילדים, משהו בסגנון יציאת מפצריים, רצים לכל עבר וצועקים, תציל אותנו, תציל אותנו, אנחנו עייפים, תביא לנו מים. ואני מצליח איכשהו לאחד אותם, להרגיע אותם, שהם במקום בטוח, ודאגתי שיקחו אותם, ומשם אני ממשיך לנון צדיק, לחילוץ לשמו יצאתי מלכתחילה, ובנון צדיק הזה אני צועק, איפה אתם, איפה אתם, ואין קול ואין עונה, ואז אני רואה בתוך העצים מבצבצים ראשים של ילדים. את כולם הכנסתי לאוטו ומהר מאוד הם היו אצלי במושב, חלקם אצלי בבית. מסתבר שהקבוצה הראשונה שחילצתי פרסמה את הטלפון שלי בכל אתר שיש, ואני מתחיל לקבל אלפי טלפונים, אלפי הודעות, שכל הודעה קורעת הלב, כל הודעה לא נותנת בי מנוח, והחילוצים הבאים היו תחת אש כבדה. כשהגעתי לתוך המסיבה אז חשכו עיניי, ראיתי מראות קשים, החלטתי שאני חייב לחסות את הגופות האלה ולקרוא על רובם שמע ישראל. ככה זה נמשך 48 שעות שאני עובד בשטח, מחלץ גופות, חלקי גופות וילדים מדהימים. אני מאמין בקדוש ברוך הוא ואני מאמין שהוא נתן לי את הכוחות האלה, כי הרבה אנשים מאיפה שאני הייתי לא יצאו חיים. אז לפי הרישומים של היישוב שלי, של החמ"ל שהקמנו במרכז היישוב, אז הצלחנו להציל 750 ילדים. אני בקשר עם הרבה הורים, הרבה ילדים, המון ילדים שבשבילי הם כמו ילדיי, כי אני ראיתי בכל החילוצים האלה את הילדים שהצלתי, כמו הבנות והבנים שלי. אני עושה המון הרצאות, הרבה פגישות בבתי ספר, צה"ל, חברים ומשלחות מחו"ל. חשוב לי לספר את הסיפור הזה. בהרבה אירועים אומרים לי גיבור, גיבור, אני לא חיפשתי להיות גיבור, זה מחמם אותי, זה ממלא את הלב, אבל את הלב שלי יהיה קשה להחזיר לאותו יום לפני 7 באוקטובר, כי ברור לי שאני לא אהיה אותו רמי.